שלוש, ארבע, ו... ולוג מסיום תשע! עכשיו השעה 2:42. החלטנו שבא לנו לקחת ככה חופשה. ניקיטה כל הזמן עובד וזה, אמרתי לו יאללה זה הזמן שטיפה לנוח. גם את עובדת כל הזמן. נכון, גם עכשיו. אבל זה לא מרגיש לי כמו עבודה, אז כאילו, זה זורם. יש לנו נסיעה ארוכה לים המלח. אנחנו הולכים להעביר שם סופש, חמישי, שישי, שבת. מלא זמן שלא היינו בחופשה בארץ. ניקיטה אוהב לשים שירי אופרה ברקע בזמן שהוא נוהג, ואמרתי לו שזה מאוד מזכיר לי את ההורים שלי, כי תמיד שהייתי ילדה קטנה אז זה מה שהיינו שומעים באוטו. רק חסר לי עכשיו שהוא ישים חווה אלברשטיין או משהו כזה, ורשמית הוא יכול להיות בסטי של ההורים שלי. האמת שזה מרגיע. בדרך כלל אנחנו שומעים ראפ ופופ, אבל אל תדאגו, אני עוד שנייה אשים קיי-פופ ואז יהיה מעניין. אגב, זה מה שארזנו, האמת שלא ארזנו יותר מדי, כי זה כולה שלושה ימים. השמיים מסמנים שעוד שנייה ירד גשם. אנחנו מתקרבים אל החורף. כי החורף הזה משחק משחקים, הוא לא באמת חורף. ולפעמים, אני קיץ, טוב, פתאום אני חורף. עושה איתנו מחבואים. מה אתם מעדיפים, חורף או קיץ? אני גם וגם. אני אוהב את החורף ואני אוהב את הקיץ. אתה ממש כמו מוזניים, גם וגם. מצד שני, את הקיץ אני מעדיף יותר. גם אני. אפשר לצאת החוצה ו... לא לדאוג שתצא רטוב אחרי זה. כן יוצאים רטובים אחר כך, מזיעה. יואב, כן. אם יש משהו שאני שונאת, זה כשאני הולכת ברחוב בחורף, וליד המדרכה יש כאילו שלוליות ענקיות של מים. המכוניות, במקום לנסוע לאט, הם נוסעים מהר והם מתיזים עליי. ווש! וכל המים כזה פש! על כל הבגדים שלי. שימו לב, יש הולכי רגל, לא צריך לעשות לי בריכה. אם אני ארצה בריכה, אני אלך לבריכה. אז הסרטון שהופיע בפתיח, הפתיח הקודם של ולוגמס זה הבויפרנד טאג. זה היה עם ניקיטה. הסרטון הראשון אי פעם שצילמתי איתך, זאת הפעם הראשונה שחשפתי אותך, והיינו בישנים לא רק מהמצלמה, גם אחד מהשני, למרות שהיינו שנה ביחד. הוא לקח לי הרבה זמן לחשוף אותך. נראינו גם שונה. זה מדהים לראות איך נפתחנו מול המצלמה ואיך כאילו נפתחנו בחברות שלנו גם. כאילו היום אנחנו חברים הכי טובים. אתה... אוי, תודה. אתה מרגיש שאני הבסטי שלך? בטח. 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 מי שצדקה היא רות ימין. וואו וואו וואו. היי יאה. בתכלס זה היה אמור להיות לנו בערך כמה? 3 שעות נסיעה? במקור זה יוצא... קרוב ל-5. מה זה? זה נסיעה לאלת. אנחנו בפקק חמדמד. איך שירלי לוי אומרת? זמן מוארך בפקק כל החיים. זה רק אני הפקק והקור של ישראל. צריך להוציא איזה שיר על קור ישראל, עד כמה שהוא לא באמת קר. השעה כבר 6:12. אנחנו נגיע לשם ב-7 כנראה. עצרנו באיזה תחנת דלק כאן. ניקיטה נהג כל הזמן הזה, אז הוא הלך לקנות לעצמו משקה אנרגיה שיעורר אותו. וואלה, קשה לשבת כל הזמן על התחת, ובטח שעוד יותר קשה לנהוג בכל הזמן הזה, אז כל הכבוד לו. אני מאוד אוהבת לזוז, אז כשאומרים לי לשבת להרבה זמן, אני כזה, לא. גם בבית ספר תמיד הייתי כאילו, הייתי מזיזה משהו, מזיזה את היד, מזיזה את הרגל, עושה מתיחות גוף מדי פעם. כאילו כשאני יושבת אני מרגישה שאני פחות עושה דברים, למרות שתכלס רוב העבודה שלי זה לשבת. אם זה לשבת לצלם או אם זה לשבת לערוך. אבל כאן אני ליטרלי לא עושה כלום חוץ מלצלם כמה קטעים, ורוב הזמן הייתי פשוט בפלאפון. אני אצא שנייה ועשה מתיחות גוף. חייב, גם אתם מדי פעם קומו ותתמתחו. חייבת קצת כושר. הנה ניקיטה. קר לך? דווקא לא קר לי. תסתכלו, כבר ממש חשוך בחוץ. וכאילו, זה נראה כאילו עכשיו 22:00, אבל לא. בקיץ בשעה הזאת עדיין יש אור. מתי חצי סניקרס?
בטח בנית על זה כל הנסיעה. כל איזה שעה אני חושב, בא לבלו ולסטין, בא לבלו ולסטין. אמרתי לבלוג שהלכת לקנות משקה שתייה. חשבתי להגיד שהוא גם הולך להשתין או שזה לא יפה להגיד את זה? אם זה יפה או לא יפה, אבל הלכתי להשתין. הלך לעשות את צרכיו. אם בינתיים אתם נהנים מהוולוג, מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו חטיף שוקולד. אבא שלי גם תמיד, כשהיינו נוסעים לאנשהו, אז הוא תמיד היה נוהג, והוא ככה נוהג שעות ולא מתלונן. אתה יודע מה אומרים, זה ישמע קצת מוזר. בנות מחפשות גבר שיהיה כמו אבא שלהן. בנים מחפשים, שמעתי מישהי שתהיה כמו אמא שלהם. עכשיו, זה נשמע מוזר, אני מבינה מה אתם חושבים עכשיו. אני אוהבת את אבא שלי, פשוט אני לא ארצה. אבל מצד שני, אם נסתכל על כל התכונות המדהימות של אבא שלי, אז כן, וואלה, אני רואה מלא תכונות בניקיטה, שיש גם באבא שלי. מבחינת נראות הם שונים לגמרי, שזה מעולה. אבא שלי נראה טוב, כן? פשוט אני אעדיף שהם יראו שונה. כדי לא להתבלבל. ברור. בגלל הרבה בחינות. אפשר לומר את זה יותר טוב? בנות מחפשות גבר שישיג את התכונות הטובות שיש באבא שלהן. משפט יפה. ואותו דבר בנים. אני בטוחה שכאילו אתם לא רוצים שהאישה שלכם תהיה עם התכונות הרעות של האימא. סתם נגיד, אם אימא צועקת, אז אתם לא רוצים שחברה שלכם תצעק עליכם כל היום. אני לא צועקת על ניקיטה. מה? סתם. אני בכלל לא צועקת עליך. מה? אני צועקת? לא, האמת שאני וניקיטה, וואי, אנחנו לא רבים. אנחנו ליטרלי לא... מתווכחים לפעמים. מתווכחים פה ושם, כזה בקטן. אין לנו ריבים, אולי היה לנו שני ריבים גדולים בכל הזוגיות שלנו, וזה היה כאילו על דברים ממש תותיים. בדיעבד אני מסתכלת, אני אומרת, יו, אני לא מאמינה שרבתי איתו על זה. אבל באופן כללי אנחנו כאילו לא מרימים אחד על השני את הכל. אם זה היה מגיע לרמה כזאת, דגל אדום. ג'אפס המאני, ג'אפן אום המאני. למי שאוהב בלאק פינק, מי הכי אהובה עליכם? הכי אהובה עליי זאת ליסה, למרות שאני מאוד אוהבת את ארבעתן. גם כי היא כזה עושה ראפ ואני מאוד אוהבת ראפ. ולא יודעת, היא מגניבה כזאת, היא טיפה מזכירה לי אותי בכל מיני תכונות שיש לה. מי אתה הכי אוהב? את נטלי. אין נטלי בלהקה. הוא אוהב את BTS, סתם גם אני. BTS אני אוהב את שימין. אה, באמת? כי זה היחיד שאני מכיר. אה, אוקיי. אז אני הכי אוהבת מ-BTS את RM. מי הכי אהוב עליכם מ-BTS? הגענו לדרך הסלולה הזאת. קיצר, בשנייה שהגענו לכאן, ישר האוזניים שלנו התחילו להיסתם להן. ואז נזכרתי שים המלח זה המקום היבשתי הכי נמוך בעולם. אז אני כזה מפהקת. כדי שזה ייפתח גם אתה. נכון. הגענו! ייי, סוף סוף. אוקיי, הגענו לחדרים. אמון וקיישן. אני אעשה לכם סיור חדר מלון. האמת שזה לא חדר, זה סוויטה. יכולנו לקחת את הילדים שלנו לפה. אה, לא סיפרנו לכם. יש לנו תינוק. איפה? בבית, לבד. הדובי? טוב, נו. אז יש לנו כאן את הדלת, וכאן ארון. כאן יש את החדר מקלחת, שמפו מרכך הנערף, וכאן יש את המקלחת, יחסית גדולה, תשמע. שירותים, נקסט. שמו לנו כאן שוקולד, פירות, ושתייה, איזה חמודים, יו. יש כאן גם מקרר, משקאות, אפשר לשבת, טלוויזיה שכנראה לא נצפה בכלום, כיסא, ספה, שולחן, מיטה, זה יכול להיות מיטה לילד שלנו. וואי, אני לא מאמינה ששכחנו אותו בבית, אנחנו הורים כאלה רעים. ממשיכים לחדר הבא, אפשר לסגור את זה. זה סוויטה למשפחות. יש כאן חדר ארונות לדעתי. אומייגאד. וואי, אני מרגישה כמו קיילי ג'נר. אשכרה חדר ארונות. טוב, יש כאן מגירות. ומראה. יש כאן עוד חדר מקלחת. רק שהוא הרבה יותר גדול. אני רואה את עצמי כפול, מלא מיכליות. או, כמה ניקיטה. או, חתיך. אני אתפוס את כל הניקיטות. או, הנה אחד אמיתי. אז יש כאן אמבטיה ושירותים. מקלחת. עברנו למיטה הזוגית. גם שולחן, כיסא, טלוויזיה שלא נראה. ואני מתה לראות את המרפסת. וואי, חלום שלי שיהיה לי מרפסת בבית העתידי שלי. טוב, אפשר לשבת ו... אה, ניקיטה, יש בריכה! יואו, איזה יפה! בוא נלך למרפסת השנייה. אה, יש פה דלת מסתורית. מה זה? זה בעצם מוביל לחדר השני. שהוא לא שלנו. אה, זה באותו גודל. טוב, זה אותו נוף, רק בזווית אחרת. אז אנחנו שוהים במלון דיוויד בים המלח. אופלה, טוב, אנחנו עכשיו הולכים לחדר אוכל. מסל כזה. כן. יפה.
אוכל, מה בא לי? אני בגן עדן לסוכר. בוא נהיה בריאים ונאכל סלטים. ניקי, תוש תפס לנו שולחן. ממש יפה כאן. החדר אוכל ענק. הכי ישראלי שלי עד היום. תראו כמה אוכל לקחתי. פשוט כל מה שאני אוהבת שמתי בתוך הצלחת. גם ניקיטוש, ים ים ים. כאילו הכל כלול, אז כאילו יאללה אומרים בוא נעמיס. נרים לחיים. בתאבון. טעים. מזכיר לי את האוכל של אימא. איזה נהר יפה יש כאן לאורך החדר אוכל. לקחתי כמה קינוחים. הפסיף לא רע, הפסיף לא רע. באמת הכי טעים. כמובן כל הקינוחים פרווה, כי האוכל בשרי. זה כשר המלון הזה. יואו, זה נראה כמו ג'ונגל. אנחנו עכשיו בדרך לסטנדאפ. אני אמור לחיות כפיים לסטנדאפיסט, ארז, שלם. פשוט היה נורא, לא שעכשיו הרבה יותר טוב, כי יש 60 איש בהופעה בבית מלון, שאת סגרת את זה הסטנדאפ נגמר ואנחנו יצאנו לבחוץ כזה לטייל לאווירה רומנטית כי בחושך תמיד רומנטי אורות סגולים, טינה נינה נה, עצים זוהרים ניקיטה אומר לי שזה טסלה האמת שיצא לי כל יום לראות טסלה בכביש באמת? בישראל? יש מלא יש עכשיו הופעה של להקת סול מסנג'ר נכון נשאר המדהים? אז אנחנו נמשיך את הערב שלנו כאן, נסיים את הוולוג. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. מוזיקה. אל תשכחו לחייך, שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!